בוא. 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 בוא לאמא. בוא לאמא. בוא. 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 תביא את הטלפון הזה. איזה? הטלפון שלו. אפשר בסוף שבוע לתת לו איזה חתיכה בנונה. נו רון, בוא. יופי. יופי, אתה זוכר. יופי. אתה מפספס. יופי. כן, מצליחה לתפוס. יופי. מצלמת? כן. יופי. יופי. כל הכבוד. יופי. תמחאי לו כפיים. תמחאי לו כפיים. יופי. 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 כל הכבוד. יופי. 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 הוא מבין נראה לי. יופי. יופי. יופי גאון. יופי. אתה דוחף את הראש שלו. יופי, מתוק, מתוק. עכשיו זה ממש סשן. כן. ברצף. תסתכלי מאיפה הוא הגיע, תסתכלי איפה הוא היה. יופי! יופי, איפה שהייתה הנעל. טוב, די.